2 ו3. שב. קשור את עצמך. אתה לא יכול לקשור את עצמך? יכול? יופי. יפלה. זה הנכד החמוד? זה הנכד, כן. ביי ביי. וואי, זה נהירות. עף לך הפוני. אימא'לה. איזה יופי. עלית על מגבת. עכשיו תעצור פה לפני הכביש, לא? תעשה עכשיו יותר לאט, ליד הכביש. רגע. סע לאט, נראה שאין מכוניות. איזה יפה עברת בין העמודים. צורה מושלמת. בוא אליי, בוא לפה. היה כיף, עידן? כן? בוא תרד, אני אכניס אותו בחזרה. אותו רגע. רגע. תשמר עליו? איזה חמוד. כיף לכם, אה? הוא אוהב להיות עליך. זהו, הגענו הביתה. הוא יכול לעלות. בואו תרדו עכשיו, אני אכניס את הג'יפ בחזרה, אני אטעין אותו. הסוללה שלו גמורה כבר. דנדון, היה כיף בגן היום? כן, בוא. נהנית? תתיר את עצמך מהרצועה.
לא, תלחץ פה, כן, יופי, רגע. תן רגע, אני נלחץ לך. יופי. ג'ון 5 דקות בחוץ, צמא כאילו 2 או משהו. אני אכניס את זה, בוא, אני אכניס, זה בסדר. בוא נשתה מים. וואי, זה חזק. תיכנס אותה. אני יכול... רגע, אני אשאר את ההגה. יפה, אתה עוזר לסבא. חוף. יופי, תשאיר אותו פה ואני ארים אותו למעלה. אבא אתה תזוז לשער. יפה עידן. עידן עכשיו נשתה מים? יאללה בוא. בוא תשאיר את זה לסבא. זהו, לא מצחיק אבל... די. כל